בבית כנסת קטן, על היד רמת גן, בגבול בני ברק הירקרק, שוכן לו כולל עם למדנים מעל גני הילדים, ובכולל יושב לו אברך שביסורים ומזדכך, ולרבי שמעון חושב ולילך. וכך מבלי להסס אינו ממתין לנס, וכך מבלי להסס אינו ממתין לנס. סוגר הוא שבת בחצר מונטיפיורי שבצפת, על פניו הורגשה שמחה בגלל החלטה נכונה, וכך זכהו לישועה וברכה.